עוז ואני קרוספיט, RFA 22-4. טוב, את צריכה להסתכל ששם מתחיל. ללחוץ, ואז בחמש ללחוץ. חמש ללחוץ, בדיוק. או שתסתכלי על השעון, תספרי לה... תעשי 10, 9, 8. But I don't know why. מוכנה? תתחיל את עכשיו. 3, 2, 1, ו... 10. לא. מה? זה לא עשה זה. 4, 2, 0, 10, ו... 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, ו... 2, 1, ו... Thank you.
הם היו יפים, גד. ללחוץ על הפרס טו סטאפ טיימר? אה?